היי עומר, היי עופר, כאן מיכל מנור, ואני שמחה להכריז שסיימתי את מסעי בעקבות הפרסום. עכשיו, כשאני כבר ממש מפורסמת, החלטתי להתקשר לאנשים שעזרו לי במהלך המסע ולנסות להשתלב בתעשייה. האדם הראשון שפניתי אליו היה חברי הטוב, טל פרידמן. הלו! היי טל, זאת מיכל מנור, מה נשמע? אני לא מזהה, תזכירי לי, בבקשה. אני פשוט עסוק עכשיו. מיכל מנור, אתה לא זוכר אותי? אתה כזה אמרת מלא פעמים את השם שלי וממש התלהבת ממני. שלום, שמי מיכל מנור, ואני בגלי צהל, אני פה בת 19. אני אומר מיכל מנור, זה מה שאני אומר. שלום, שמי מיכל מנור, גלצניקית. רק אני טל פרידמן. שלום, שמי טל, אבל החבר'ה קוראים לי מיכל. נו, זוכר? עכשיו אתה זוכר אותי? אני לא מכיר אותך, אני לא מזהה, אבל את נשמעת כמו נער צעיר שלא בגר. את מעוניינת בקשר איתי? אני לא חובב נערים. אני חשבתי אולי תוכל לעזור לי, כזה בארץ נהדרת, איזה תפקיד אורח או משהו כזה. אני מצטער, אני עסוק מאוד. אני עכשיו בבית בושת. זה בדיוק הזמן שאני מבלה עם נפקניות פיליפיניות. אז אני נורא מצטער. אני לא אוכל לשוחח איתך עכשיו. תודה בכל מקרה. בכל מקרה תודה לך, היה כיף לשוחח למרות שאין לי מושג מי את. אז שיהיה המון בהצלחה. בכל אשר תפני, מה נותר לי לאחל לך? פרסום. טוב, תודה רבה. תודה רבה לך גברת, שלום. היי, לי גרינר? כן. היי, זאת מיכל מנור, מה נשמע? בסדר, מי זאת מיכל? מיכל, אני ראיינתי אותך פעם, את זוכרת? את יודעת כמה פעמים אנשים ראיינו אותי? כן, לא, אני פשוט התייעצתי איתך לגבי איך להתפרסם, ואמרנו שאנחנו מאוד דומות. אוקיי, כן, אני זוכרת. אוקיי, את שטוחה, נכון? השטוחה הזאת. אבל סידרת את השיער, עשית דברים שקצת יותר רחויים לך? אני פשוט חשבתי אולי נשב ביחד, נשתה משהו ונזמין פפרצי שיצלמו אותנו. חמודה, לא, אין מצב בעולם, אין לי זמן בשביל הדברים האלו. I'm sorry, honey. There's no way. אולי אבל בכל זאת משהו, מה את חושבת? הלו, ליאון? הלו? היי, זאת מיכל מנור, מה נשמע? מיכל מנור, למה השם הזה מוכר לי? את השתתפת ברמת אביב ג'? לא. אז איפה את מוכרת לי? תזכירי לי. אני ראיינתי אותך וגם נבחנתי כזה לחדשות הבידור. לקחו אותה מפה, מה זה העניין הזה? רגע, רק עוד שאלה אחת אם אפשר. אוקיי, שאלה אחרונה, תעשי את זה זריז, תורידי את היד. זאת שהטרידה אותי מינית, אהלן, מה העניינים? כן, אני פשוט חשבתי אולי, כלומר, תהיה איזושהי אופציה שאני אוכל לבוא להיות כתבת חדשות הבידור עכשיו כשאני כאילו מפורסמת. רגע, ממי, אוי, יש לי פשוט שיחה ממתינה מיונטו מרקינס, דברי איתי בעוד שנתיים, סבבה? אבל חכה, שנייה, אולי שנייה בכל זאת תשקול משהו, רק, כאילו, חבל לך... השיחה שלך נותקה, נא התקשר בהזדמנות אחרת. אני חושבת שזה מועבד עליי. השיחה שלך נותקה, נו די כבר, תרדי לי מהקו! הלו? שלום, אני יכול לדבר בבקשה עם מיכל? מדברת? שלום, מיכל מנור, מדבר דודו ארז. די! אומייגאד, דודו מתקשר אליי. כן, תראי, קצת לא נעים לי כל הדבר הזה, אני פשוט מתקשר בשם הרבה חברים ובשמי, פשוט תפסיקי לאכול לנו את הראש, תפסיקי לאכול לאנשים את הראש, עזבי אותם, האנשים כבר לא נעים להם, שלחו אותי להגיד לך, אני מבקש, הניחי לנו, בלי לפגוע כמובן, אני שומע שאת בוכה. כן, עזבי, מה את צריכה את זה? את לא שייכת לעולם הזה, עזבי פרסום, עזבי תהילה, הניחי לנו. אוקיי, אז אני אוכל להתקשר מחר? ברשותך, אל תתקשרי לפה לעולם ואני אתרוק את הטלפון עכשיו.
נראה לי שהצלחתי במסעי בעקבות הפרסום, ואני כבר כוכבת ממש גדולה בארץ. נו טוב, ניפגש ב-LA!